אז זה מה שאתה עושה בעצם, אתה בלש? סוג של בלש, נכון. יש בזה מרכיב של לתפוס את הזייפן כן. או הרמאי. וזה הרעיון? לגלות זיופים של חתימות? ממש. מה עוד? יש מכתבים אנונימיים שכותבים אנשים ומנסים לגלות מי המאיים, מי החותם. עיקר העבודה זה באמת זיופים. צוואות, צ'קים, הסכמים, זה התחום. מה הדבר האחרון שטיפלת בו? האחרון, חברה שלכאורה מכרה שלוחה שלה בחוץ לארץ. זוג מיליונרים שרוקנו להם 10 מיליון דולר על ידי זיוף חתימות שלהם. הם חיים בכלל בחול, יש להם חשבון בארץ. יש היום המון מקרים של אנשים שדירותיהם נמכרות שלא על דעתם. בטח גם כאן יש זיופים. יש הרבה מאוד זיופים בקרקעות, פחות בדירות. במיוחד מסמכים שמבוססים על כל מיני קושנים עתיקים, ואז מה שהמומחה צריך לעשות זה לבדוק את גיל המסמך. מישהו אומר, המסמך הזה הוא משנת 1934, ובבדיקת גיל המסמך מסתבר שזה בכלל בין 2-4. יש תהליכי התיישנות גם של נייר וגם של דיו, ובבדיקות מיקרוסקופיות אפשר לראות. למשל, הדבק מתחיל להתפרק, הנייר מתחיל לאבד את האלסטיות שלו, הדיו נהיה פחות מבריק. כן. רגע, אז אם עכשיו אתה הולך לדבר איתנו על איך אתה בעצם מגלה את הזיופים האלה, אתה מספר לקהל הזייפנים מה הם לא צריכים לעשות? או איך הם צריכים להשתכלל? אני לא בטוח שזה באמת יעזור. זאת אומרת, הניתוח מבוסס על זה שתכונות כתב בלתי מודעות שלך לא ניתן לחכות. למשל, המבנה המיקרוסקופי של הקו, האופן שבו הקו שלך מתפרס בתוך הנייר, גם אם אני ארצה, אני לא אוכל לחכות את זה. המקומות שבהם לחץ הכתיבה שלך משתנה. כן. אלה דברים שגם אם אני ארצה, אני לא אוכל לחכות. באיזה הגדלה אתה מסתכל? בין 10 לפי 50, תלוי בעניין. ואתה אומר שכל פעם שאני חותמת באותם מקומות, אני אתעד קצת יותר לוחצת או פחות לוחצת? נכון, יש שינויי כתיבה שהם אופייניים לך. זאת אומרת, מבין עשרות תכונות כתב היד שאני בודק, יש מצרף שהוא מאפיין אותך. המקומות שבהם את משנה את הלחץ בשינויי כיוון התנועה, שינויי מהירות, שינויי נטייה. כן. ככה שגם אם את תנסי לזייף את החתימה של עצמך, שזה מקרה מאוד שימושי, למה? למשל, תתני לי צ'ק על $1,000,000. כן. ואחרי זה תגידי, לא חתמתי. אז במקרה כזה, את לא תצליחי להיפטר מתכונות הכתב שאופייניות לך, גם אם מאוד מאוד תרצי. חלק תוכלי להסוות ואת הרוב לא. בוא נראה דברים שאתה הבאת לנו וננסה לנתח אותם. הנה, אנחנו מיד שמים את זה על המסך. מה אנחנו רואים כאן? זאת חתימה מזויפת של יהודייה בשם לאה. ותכף נראה את החתימה המקורית. אפשר לראות שלא צריך להיות מומחה בגול כדי לראות שכיווני התנועה הם שונים, נפח האותיות הוא שונה. אפילו את הלמד לא עשו אותו דבר. זה זייפן גרוע. זה זיוף ממש קל. אבל אם תסתכלו טוב, תראו שגם הקו עצמו הוא אחר. הקו הזה הוא יותר בצקי, עבה. זה בגלל העט. זה גם בגלל העט, אבל זה גם בגלל אופן האחיזה של המכשיר והלחיצה. שמשפיע מבנה הקו. אם לא תעשה עוד הפעם, אז יצא לה בדיוק אותו דבר? תמיד יהיה מגוון של חתימות, ולכן מומחה צריך לקבל סט של הרבה מאוד דוגמאות, כדי לראות מה טווח הווריאציה הטבעי של